חבוש לגמרי. שיהיה לכם חג שמח, חבר'ה. את הפרטים בבקשה של כולם. חבר'ה, אף אחד לא הולך לפני שהוא נותן את הפרטים פה. בסדר גמר, תן לה, כל מה שצריך, בבקשה. תדליקו את האור, חבר'ה, בעלים. תדליקו את האור. בוא לפה אתה. בוא, בחור. לא, לא צריך שאמרנו למישהו ללכת.